ערב טוב וברוכים הבאים לסדרת השיעורים הקהילתיים החדשה של בית המדרש שוהם, היצירה הרוחנית, מסע בין קהילות ישראל. הפעם הסדרה כאן, בבית הכנסת שלנו, שכונה ט'. סיפור בית הכנסת הינו סיפור קהילת שוהם. משפחות צעירות, ילדים שגדלים לתפארת, חברים שמצטרפים וחברים שיוצאים. זכינו ברוך השם להרחבת בית הכנסת, כולכם יכולים לראות, ואנו מתרגשים לראות את תושבי השכונה גודשים את התפילות בחגים, חוגגים בר מצווה, ובכך אנו מגשימים את המסע שלנו, הפרטי שלנו, לקהילות ישראל בשוהם. אני מתכבד להעביר את ברכתו של הרב סתיו, רבה של שוהם וראש בית המדרש, שנמצא בדרכו חזרה לארץ ולא יכל להגיע היום. השיעור היום מוקדש לעילוי נשמת בלוריה שבתאי עליה שלום, בת מיכל ויעקב זר. אני מזמין את מר יוסי אוחיון לשאת דברים לזכרה.